הרגשה שמבקר סביב שכרח צמוד לבא, פרצוף מנוחם מערבים כדך אני נשאר להשתקל את השם, לעצום עיניים ושתגיע כבר מראש עם אחרון או שתיים תן לי סיבה טובה, אני לא רוצה שרף כן לא משנה, שכרח דבר שלך מבורסת ובחשבון הבא כי כסף לא אנחנו רוצים להופיע איתה שוב. אז קביל אותה לראות בפרק.